קרן רווה רביד, בשיתוף היחידה למעורבות חברתית בדיקנת הסטודנטים של אוניברסיטת חיפה, הופכת סטודנטים מהפריפריה למובילי שינוי חברתי קהילתי משמעותי. האמונה והתמיכה של הקרן אפשרו לי להגשים את עצמי. מהקמה של מיזם חברתי, דרך הובלה והנעה של תהליכים, ועד להיכרות עם אנשים מדהימים שהפכו לשותפים לדרך. בגל שלי הדרכתי נוער בסיכון. דרך הגלישה בנינו יחד אמון, חיזקנו ביטחון ויצרנו מרחב של צמיחה הדדית. זו הייתה חוויה מעצימה ומשנת חיים. במהלך הפעילות שלי בתוכנית הלאומית 360 העברתי תכנים פיננסיים לסטודנטים בכפר הדר כדי שהם יוכלו להחזיר ערך לחברה ולהרחיב את מעגל ההשפעה. וזו הייתה תחושת שליחות אמיתית. קרן רווה רביד פועלת מתוך אמונה בכוח של ידע, קהילה וערכים. כאן צומח דור של צעירים שמובילים דרך, שמשלבים מצוינות אקדמית עם מחויבות חברתית עמוקה, ויוצרים יחד קהילה גאה, משפיעה ומעוררת השראה. אם אתם רואים בעצמכם את דור המנהיגות הבא, היחידה למעורבות חברתית בדיקנת הסטודנטים מזמינה אתכם להצטרף לתוכנית המנהיגות של קרן רווה רביד. הגישו מועמדות עכשיו והתחילו להשפיע.